הייתי בפריז וגם ברומא, ראיתי את שבעת פלאי תבל, בכותל הצפוני וגם דרומא, אך אין מקום כמו ארץ ישראל. וכמו גלויות של נוף יפות, תמונות בזיכרוני יפות, כמו בעד העדשה מצלמה, וגם מיליות הנסע בכל מקום, בכל מסע, היטי פסיפס מתוך תמונה שלמה. שלום לך ארץ נהדרת, עבדך דל נושא לך שיר מזמור, גם אם לעיתים נודד אני על דרך, כמה טוב לנדוד, אך טוב יותר לחזור.